הגענו ליהוד, לחם יין קוראים למסעדה הזו. דבר אחד אני יכול להבטיח לכם, לחם, אני לא מתכוון לאכול פה היום. עם שם כזה זה באמת לא הכי מגרה, אבל בלחם יין מגישים עסקית בה תשלמו רק על עיקרית ותקבלו את הראשונה בחינם. אחד התפריטים הכי מסובכים שראיתי, צריך פה דוקטורט בהבנת המקרא. צהריים טובים. או, פת בול בזמן. המחיר שאתה רואה פה של 81 שקלים זה העסקית המלאה. או עסקית עיקרית שזה מנה עיקרית בלבד עם תוספת חמה וסלט. ואז אני צריך לבחור מה 69 או 62. 81 זה המחיר, אתה יכול לבחור את כל המנות שקם. 81 יהיה המחיר לעסקית המלאה. הבנת, איזה שתייה מקבלים? לימונדה, מצטפוזים. אז אני אקח את הפיתה הדרוזית ואת הניוקי ברוטב הרמונים. וכמהים. ובזן בצד? כן. מעולה. אני רואה שלא סתם קוראים להם לחם יין. כמה לחם? כל מנה עם לחם. בסוף אני אוכל קצת לחם, אבל רק בראשונה לחם. עכשיו זו סלט לחמים המאפייה שלנו. טוב, נו, ניתן קצת לחם. יש פה חתיכה מפלצתית של לחם שפשוט משקיפה עליי מהכניסה. אם זה נועד לגרות אותי לאכול פה לחם, זה לא. עכשיו, ניתן מוזיק. תודה. עוד לחם. מנה נעימה לי, מאוד פשוטה. ממש מה שזה, פיתה, בשר, תחונים תבלינים, קצת טחינה וצנוברים, הכי פשוט בעולם. סביר בעיניי. עכשיו, תודה. יוקי ארבעים. ‫אבל עדיין, אפשר להציע ‫חפית בגרוסה, אמרו? ‫כן, בשמחה אחרת. ‫אני מעדיף את הפרמזן שלי ‫לקבל אותו כגוש עם קומפייה קטנה. ‫מעין אני בכלל לא מרגיש ‫בכלל גם לא שמן מקנאים. ‫יש מעין אמיתיים פה? ‫כן. ‫-רק כמה עולה קילו של פטריות מעין? ‫בגלל זה המחיר של המנה הוא קצת שונה. ‫זה עולה 2,500 שקל לקילו. אני לא צוחק, זה לא בדיחה. זה בדיחה של קמיעין. אין פה קמיעין. הוא שם קמיעין? כן. הוא כנראה שם 0.001. טוב, בסדר, לא משנה, לא נתבקר. אוקיי. העיקר שמנתי. כן. חוץ מזה שאין בקמיעין. בבקשה, אלה הקינוחים שלנו. אני בוחר אחד. אתה יכול לבחור. מה את הכי ממליצה? תירמיסו. כן? תודה על תירמיסו. תודה. שורה עובדה. מנה עשירה, מרגישים את האספרסו. אני אוהב גם אותה. 110 שקלים על את העסקית הזאת, 81 שקלים על המיוקי, עוד כמעט 30 שקלים על התירמיסו עסקית. בדיקה שעשיתי במטבח העלתה בדיוק את מה שחשדתי בו. אין שם ולו פטריית כמהין אחת טריה. הטבח משתמש במחית קנויה, אבל גם אותה מחית לא התקרבה בכלל לצלחת שלי. אבל כל המנות ללא יוצא מן הכלל היו טעימות, ולכן נסתפק בשבע במדד שלנו. מתברר, בגליל המערבי, קיבוץ קברי, אדלינה, בואו נבדוק. באדלינה תקבלו בצהריים מנה ראשונה בחינם, כשתשלמו על העיקרית כמובן. מאפה בשר וחציל. אוקיי, זה אני אקח כראשונה. פרגיות ב-81 שקל? למה זה כל כך יקר? אם הייתי כאן יורד רבע שעה לנערי, אז זה 20 שקל. אז תפתור לי את הבעיות. נו, מה אני לוקח? תגיד לי אתה. בשר לבן אתה אוכל? אני אוכל הכל. אוקיי, אז הצל הלבן שלנו גם מושלת במרינדה, ממש טובה, זה המומלץ שלי. חוץ מזה גם... יאללה, זהו. כאן. יאללה, לא היה קשה. לא היה קשה. יש שם מפתיע, קצת יקר. לא מוכן לשלם 80 שקלים על פרגית, גם אם היא גלילית. בבקשה. טוב. לחם, מגבלים. זו פרזנטציה מאוד יפה של המנה. בוא נראה שגם הטעם עומד בסטנדרטים. מנה מאוד טעימה, הבעיה היחידה, טמפרטורת החדר, הייתי מצפה לקבל את זה הרבה יותר חם, אבל השילוב הזה של הבצק של הפיתה הערבית הגלילית מהבשר הטחון והטחינה הירוקה מאוד טעים. בוודאי. כן. שיר לי את זה, למשנוש.
אחד הדברים המהותיים בעיניי זה שירות, ולפי זה צריך קורס ללמד דברים בסיסיים. חסר קורס מביאים, מנה מסיימים, לוקחים. דברים אלמנטריים, כי השירות יכול להיות כל כך הרבה יותר טוב, ופשוט מישהו ילמד אותם, איך לעשות את זה. כיף להסתכל מהחלון החוצה, רואים... חבית נעריה רואים כאן, כן? נעריה והים. מרחוק נעריה נראית מאוד יפה. תודה. תודה. וואה. מרשים ביותר. מי כל מיותר בעיניי. לא צריך אותו. חזיר מאוד טעים. עסיסי. עשוי כמובן במידה הנכונה. Well done. כאן אנחנו לא רוצים לראות משהו מדמם. גם פירה כמו שאני אוהב, מעט תפוחי אדמה, הרבה חמאה ושמנת. זה מה שעושה את הפירה טעים. לקינוח ויתרנו על האופציות של העסקית שהיו די דלות, ובחרנו מהתפריט הרגיל, פאי תפוחים, בחירה מאוד נבונה. מאוד טעים. כן, לפעמים מתברר ששווה לצאת מתל אביב. נוף יפה, אווירה נעימה ואוכל טעים ברובו. 7.5 במדד שלנו. העסקית לא ממש יקרה. 75 שקלים לצלע לבן עם כל מה שקיבלנו כמנה ראשונה? לא יקר. אבל אם תוסיפו את העוגה המשודרגת שביקשנו, שזה 38 שקלים, הקפה והדיאט קולה, 136 שקלים לארוחה עסקית, בנוף הזה שווה. נכון שיש חוף ים מאחוריי, אבל תאילנד לא פה בתל אביב, למרות שהמסעדה הזאת קיימת המון שנים, הגיע הזמן שנבדוק אותה. בית תאילנדי. בבית תאילנדי יש כמעט תמיד תור. בעסקית תקבלו את הראשונה בחינם וגם את השתייה. תודה. האמת שזה מזכיר לי ארוחת בוקר שפעם אחת הזמנתי בטעות בתאילנד, הפה בער לי 8 שעות. זה חרפרף, אבל אחרי הטראומה שעברתי בתאילנד, לא מתקרב לזה. מרגישים את האותנטיות? תשמעו, אולי אני בבוגוס או בתל אביב. אני מרגיש בחופי תאילנד. מה זאת אומרת? למה את הסטיקר ההיסטורי עם הידיים? עם הידיים? לצפות ולאכול. אבל לא נעים לי לאכול עם הידיים. ברומא, זה חם אבל. יהיה רומאי. בתאילנד תהיה תאילנדי. לא יודעים מה ההנאה הגדולה בלאכול את זה ביד. כמו איזה חורני. כמו לאכול ולקבל פוט מסאז' באותו זמן, סליחה על ההשוואה הבנאלית. איזה תענוג. וואי, נפלתי על חתיכה של פלפל חריף, באי למות עכשיו. טוב שנשארה גויאבה. תאים לך? תגידי, זאת התנגשות מכוונת של השף? מה יש לקינוח? יש ארטיקים שאנחנו עושים פה. ארטיק? תביאי לי ארטיק. זה ארטיק בגוס שחורה. תודה רבה. תדעו שכזה עוד לא אכלתם במסעדה. אני מאוד מתחבר לזה. טעם נרכש אבל, אתם יודעים. ₪72 עלתה הארוחה הזאת, הוספנו על הארטיק של השווית עוד 10 שקלים. ₪82. אותנטיות במיטבה וחוויה שקשה לשכוח. הטעמים, המרקמים, הטיבול. לכל מי שאי פעם ביקר בתאילנד ולמי שמסתקרן, זול ומעולה לכן, 9 במדד שלנו.